אותה, נגיד, אני במציאות, כמו גם סוג של מלחמה. או... תקשיב. חלק הבחיר... כל תהליך שיש בעולם... כל תהליך שיש בעולם, בדרך אגב יש גם אסטרטגיה איך לנצח ב-X סיבול. זה שיטה איך לנצח ב-X סיבול. אתה ראית שניצחתי אותו קודם? זה שיטה. עכשיו, מה השיטה? יש גם שכל לשיטה הזאת. יש שיטה איך לנצח ב-X סיגול, ואחר כך תבין גם מה המשמעות של זה עבורך. קודם כל בוא נתחיל, לראות את הפשט. קודם כל בוא נתחיל את הפשט. קודם כל מלך על פי הפשט. איפה בתוכך יש X סיגול, אתה יודע? מה, אתה משחק X סיגול ואתה לא יודע איפה זה, איך זה קשור אליך? בשביל מה אתה משחק? סתם משחק. טוב, בוא נחשוב, איפה בתוכך יש מרחב? אתה מסוגל לראות בתוכך מרחב? כן. מרחב נגיד... יש מרחב. המרחב זה המציאות. אוקיי, איפה יש לנו שתי ישויות שנלחמות אחת בשנייה? נגיד, יש את האותי, תעני, מול המציאות, המציאות, מה שמתרחש. המרחב שלי והמרחב של המציאות. יש את המרחב, יש מה שמתרחש, ויש מה שאני רוצה שיתרחש. או מה שאני מכוון. אבל תביא לי שתי ישויות שהן בתוך המרחב. המציאות היא בתוך המרחב או היא המרחב? יש חלק של המציאות שזה המרחב עצמו, ויש חלק של המציאות שזה התרחשויות במרחב. יש את המרחב עצמו, ויש את התרחשויות במרחב. אוקיי, איפה כל יש... הדברים שמתרחשים, נגיד, בבחירה שלי, והדברים שמתרחשים נגד הבחירה שלי. לדוגמה, יפה, יש מרחב אירועים, ובתוכו יש לנו שתי ישויות, שזה אתה, במציאות נגיד. התרחשויות מסוימות. התרחשויות מסוימות במציאות, כאילו. בוא ננסה לחשוב, אוקיי. אוקיי? ויש לנו עכשיו שתי צורות. צורה אחת נקראת יש בחירה, צורה אחת נקראת אין בחירה. אוקיי, ומי פה מנסה לנצח, או מה הרעיון? מה הרעיון? אם נגיד... מה אתה מעדיף? שיהיה לך בחירה. יפה, זה אומר שזה לא דוגמה טובה ל-X עיגול. כי ב-X עיגול לא משנה לך אם זה X עיגול. לבנתי. תראה, זה לא דוגמה טובה ל-X עיגול. למה? זה דוגמה טובה, אבל אתה לא רואה את ההקבלה מספיק טוב. כי ב-X עיגול, לך לא אוכפת אם תהיה X או עיגול. לעומת זאת, בבחירה חופשית, אתה מעדיף שיהיה לך בחירה חופשית. נכון? לא, אני מתכוון להגיד שליטה במרחב. שליטה במרחב זה אומר שתהיה לך בחירה חופשית. נכון. יש לנו שתי צורות, צורה אחת X, צורה אחת עיגול. ב-X עיגול זה משנה לך אם תהיה X או עיגול? לא. מה שחשוב, שתשתלט על השטח. נכון. בבחירה חופשית, מה שחשוב זה שתשתלט על השטח, או מה שחשוב שיהיה לך כמה שיותר בחירה חופשית? לכאורה אחת עלי הבאה. למה לכאורה זה תמיד בזה? מה זאת אומרת? כי אם יש לי שליטה, זה שתהיה בחירה חופשית. לא, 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 השאלה היא, האם אתה מסוגל, תראה, במשחק X סיגול אתה מסוגל לדמיין את עצמך שאתה מזדהה עם ה-X ושאתה מזדהה עם העיגול. אתה יכול לדמיין את עצמך, משחק כ-X, משחק כעיגול. במשחק של הבחירה החופשית, האם אתה מסוגל לדמיין את עצמך משחק בצד שאומר אין בחירה חופשית ורוצה שהאין בחירה חופשית ישתלט על המשחק? לא כל כך. אז זה לא דומה ל-X סיגול. הבנת את ההבדל? כן. מה הבנת? כאילו בבחירה חופשית יש לי, אני מעדיף קצת מסוים, צורה מסוימת. נכון. צורה של העני, לא קצת צורה של העני. עכשיו במשחק, זה לא משנה איזה שחקן אתה תהיה, כאילו. לא משנה אם אתה X או X. נכון, אבל זו דוגמה לא טובה. לכן הדוגמה שהבאת, למרות שזו דוגמה טובה, אבל אתה לא מבין למה היא דוגמה טובה. זה כן משנה הצורה. אוקיי, אבל לפני שבחרת. לפני שבחרתי, לא משנה. יפה, ובבחירה חופשית, מה אתה מעדיף? אתה אומר, לא משנה לי איזה צד לבחור.
או שאתה אומר, לא, לא, אני מעדיף לבחור את הצד שלה, יש בחירה חופשית. לא, בחירה חופשית גם כן, אפשר להסתכל על זה שלפני ש... בבחירה חופשית. לפני שאני נעשיתי, אני אומר. לא, לא, לא. לפני שחקן אחד יקבל עליי את הצורה הזאת. לא, לא. אתה היית שחקן, ואז אמרו לך, מה בא לך לשחק? איקס או עיגול, מה אמרת? לא משנה. יפה. עכשיו אתה שחקן מול המציאות, אומרים לך, מה בא לך, איזה צד אתה רוצה? יש בחירה חופשית, אין בחירה חופשית, מה אתה לוקח? המציאות שולטת בך או אתה שולט בה, איזה... מה אתה לוקח? אתה אומר, לא משנה. כן, אבל אפשר להסתכל על זה גם אחרת. לא, אי אפשר. לא, אני יכול להסתכל על זה כבר שהחליטו שאני צורה מסוימת. אחרי שכבר... אתה מתכוון לומר שאתה יכול להגיד, אני יכול להיות המציאות, ואני יכול להיות אני, יכול להיות אחד הצדדים. לא, לא לזה התכוונתי. יש לנו שתי ישויות במשחק, יש שתי ישויות. נכון. יש שתי צורות. נכון. כל ישות יכולה להיות בכל צורה. נכון. לעומת זאת, במשחק שלך מול המציאות עם הבחירה החופשית, לא כל ישות יכולה להיות בכל צורה. אתה מעדיף להיות בצורה של, ה... של היש בחירה חופשית. נכון. האם אתה מסוגל לקום בבוקר ולהזדהות עם האין בחירה חופשית ולהגיד אני רוצה שלא יהיה לי בחירה חופשית? זה, זה לא דומה לי, איקס עיגול, לא? תראה, זה שזה גם דומה, אנחנו יודעים, זה גם דומה. לא, האם זה דומה בדיוק? לא, זה לא דומה בדיוק. אני אגיד לך מה אני, כאילו, למה אני נמשכתי לכיוון הזה דווקא? לא. כאילו, כי אני ראיתי שבעצם השליטה במרחב תלויה שם ככל שיש לך את האופציות, ככה אתה משתלט. אחד העקרונות של המשחק... מה זה קשור? לכן חשבת שזה קשור לבחירה חופשית? כן. אבל פה האופציה היא בחירה חופשית. כאילו פה הצורה עצמה היא בחירה חופשית. כן, אבל אני אומר, אחרי שכבר קמנו צורות, אז הצורה שתנצח זה אותה צורה שיש לה יותר אופציות. אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר שהצורה שתנצח, הצורה שיש לה יותר אופציות. אני מבין. והמילה אופציות הזכיר לך את המילה בחירה חופשית. נכון. אני גם מבין. אבל אני רק אומר שבמשחק פה של ה-X עיגול, יש לנו שני שחקנים. אומרים לך, אתה צריך לנצח אותו, ואז אומרים לך, מה בא לך, איקס או עיגול? אתה אומר, לא אכפת לי, נכון? כן. עכשיו, יש שני שחקנים, אתה במציאות. אומרים לך, אתה עכשיו משחק על הבחירה, על השליטה, על הבחירה החופשית, מה בא לך, איזה צד לקחת? שאתה יש בחירה חופשית או אין בחירה חופשית? מה אתה אומר? לא אכפת לי? או שאתה אומר, מה זאת אומרת? אני רוצה את היש בחירה חופשית. ואני רוצה שזה ינצח, כי אם הביאו לי אין בחירה חופשית, אני כבר מעדיף להפסיד. אם יגידו לי, אין לי בחירה חופשית, אני מעדיף להפסיד ושם פשוט נצח אותי ושתגיד שיש לי בחירה חופשית. נכון? כן. אז זה לא דומה, אתה מבין שזה לא דומה? כן. אם כי... אם כי אם היה לך יותר שכל, היית אומר, מה אכפת לי, גם שלא אין לי בחירה חופשית, זה טוב אותו מידה, אבל בסדר, אתה עדיין חושב שיש בחירה, עדיף מאין בחירה. בסדר. אין בחירה חופשית, זה טוב כמו יש בחירה חופשית. אבל אתה לא מבין את זה, אתה אומר, מה זאת אומרת? פה יש לי בחירה חופשית, פה אין בחירה חופשית, זה טוב, זה רע. בסדר. אם תפעיל את המוח, אתה תראה שאין בחירה חופשית, זה טוב בדיוק כמו יש בחירה חופשית. אוקיי, אבל הבנת למה, אבל הבנת למה בחוויה שלך זה לא דוגמה טובה? אני רוצה שתביא לי דוגמה שהיא בדיוק אותו דבר. שנייה רגע. אבל אני עדיין גם, כשאני בוחן להגיד את הצד של הבחירה החופשית, זה לא כמו במשחק. עוד פעם. זאת אומרת, לבחור את הצד של את הצד של שאין בחירה, כי... כי זה לא סותר את האני, כי בדוגמה, בנמשל, לבחור את הצד של האי בחירה, זה כרוך בביטול האני שלי. אבל במשחק, במשל, זה לא כרוך בביטול הישות שלי. זה עכשיו משהו אחר. לא, אני לא... גם לבחור את הצד של יש בחירה, זה כרוך בביטול הישות שלך. גם בשביל שיהיה לך בחירה על הכל, אתה צריך שלא לך ישות. אותו דבר. לא, אני אומר... מה אתה בא לומר בזה עכשיו? להסביר לי למה זה לא דומה? לא, שאפשר לעשות הגבלה, כן? שנייה. טוב, לא חשוב. יש לנו מרחב. המרחב יש שתי ישויות. בוא נלביש על המילה ישויות מילה אחרת, או על מילה צורות. בוא נלביש על זה מילה אחרת.
איזה מילה אפשר להלביז על המילה צורות? רצונות, כוחות, רצונות, שכלים. אוקיי, עכשיו תבין את כל הנמשל. יש מרחב. מה זה מרחב? יש לך זמן במקום. איפה המרחב הזה? נמצא בתוך השכל. עוד פעם, יש לנו מרחב זמן ומקום, שהוא השכל. הזמן והמקום איפה קיימים? בתוך השכל. המילה בתוך היא לא מדויקת, אבל בתוך השכל הם השכל. הזמן והמקום הם השכל. למה? כי קיורם של הזמן והמקום תלוי בקיורם של השינויים. בלי שינוי אין זמן ואין מקום. וקיורם של השינויים תלוי בקיורם של ההפרדה בין מה שישנו למה שאיננו. כי אם אין הפרדה בין מה שיש למה שאין, אין שינוי, ואז אין זמן ומקום. זאת אומרת שמי מחיה את הזמן והמקום? השכל. זה הבנת? יפה. עכשיו יש לנו מרחב זמן ומקום שהוא השכל, ובתוכו יש שתי ישויות, שני כוחות, ויש שתי צורות, והם עכשיו נלחמים אחד בשני. לדוגמה, שנאה מול אהבה, כעס מול סלחנות, חוכמה מול טיפשות, נלחמים אחד בשני. עכשיו, מי ינצח את המשחק? מי שהצליח להגיע מקצה לקצה. מה זאת אומרת? אם אתה תקח דבר אחד ותלך איתו עד הסוף, מקצה לקצה, זאת אומרת להקצין את הדבר. נגיד, עכשיו אתה שואל אותי, אני רוצה לנצח את המשחק, מה לעשות? אני אומר לך, תקשיב, בחרת צד? לא משנה את הצד תבחר, מה אתה רוצה? X או עיגול? אתה אומר לי, מה עדיף? אני אומר לך, לא משנה, מה שאתה רוצה תבחר, X. מה נמשל? אתה אומר לי, אני רוצה לנצח את המשחק, שלך, של החיים. ואז אני אומר לך, אוקיי, עכשיו אתה יכול לבחור חוכמה וטיפשות. איזה צד אתה מעדיף להזדהות עם הצד של החוכמה וטיפשות? אתה אומר לי, לא יודע, מה כן? אני אומר לך לא שתבחר צד, מה אתה אומר, נגיד, בחרתי צד של טיפשות. אם אתה בצד של הטיפשות, אתה צריך לוודא שהטיפשות תקיף את כל הדבר. אתה צריך להיות רק טיפש. אם תהיה רק טיפש, ניצחת את המשחק. זהו. אתה אומר לי, לא, אני רוצה לבחור את הצד של החכם. אין בעיה, תבחר את הצד של החכם, תהיה רק חכם. זהו, גם ניצחת את המשחק. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון ב-X עיגול, שכל פעם שאתה עושה צורה ואתה מנסה לסגור רצף, מישהו בא לסגור. לא, אתה לא תסגור את הרצף. אתה לא תגיע לזה באופן מוחלט. אתה כאילו מתקדם, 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 אבל מישהו אומר לך, לא תגיע באופן מוחלט. אני אחסום לך את הקצה. מה השכל שבדבר? אתה נגיד אומר, אני בחרתי את הצד של החוכמה. ואז אתה מנסה להיות חכם, מנסה להיות חכם, מנסה להיות חכם, ואיך שאתה מתקרב לסוף, פתאום בא לך איזה משהו, בלוק, אין אפשרות לעבור. אז מה אתה אומר? אתה אומר, טוב, כמו ב-X עיגול, אז בוא ננסה מכיוון אחר. אתה מנסה, בלוק, אין אפשרות לעבור. עכשיו, במקביל לזה, שאתה בחרת את הצד של החוכמה, במקביל לזה גם יש את הטיפשות שמנסה לדרדר אותך למטה. אתה מבין? ואתה אומר, לא, אני רוצה שבאז אתה חוסם אותה. לא, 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 אל תשתלטי על הטיפשות, אני חוסם אותך. אני רוצה להיות בצד של החוכמה. מי ינצח? בשני המקרים אתה תנצח, זה לא משנה באיזה צד אתה תהיה, אבל הניצחון מגיע כשאחד מהצדדים הצליח להשתלט. אם אתה תהיה רק חכם או רק טיפש, זה טוב, באותו מידה. בוא נגיד לדוגמה, נגיד, תיקח את הנושא של בחירה חופשית, נגיד. יש בתוכך שני שכלים. שכל אחד אומר, יש בחירה חופשית. שכל אחד אומר, אין בחירה חופשית. עכשיו, מתי אתה תנצח את המשחק? כשיהיה לך בחירה חופשית שלמה או כשיהיה לך בחירה חופשית בכלל? עכשיו, אם יש לך יותר שכל, תמיד שזה אותו דבר. כי כדי שיהיה לך בחירה חופשית על הכל, אתה צריך להיות מחוץ להכל, אז אתה לא קיים. בשביל שלא יהיה לך בחירה חופשית בכלל, אתה גם צריך לא להיות קיים. אם אתה קיים, אז אתה ישות, נפרדת מהמציאות, ואז יש לך בחירה בפני עצמך. סוג של. הסבל של האדם נוצר לא בגלל שאין לו בחירה חופשית, ולא בגלל לא בגלל שיש לו בחירה חופשית, בגלל שאושר, אם רק לא היה לו, או רק היה לו, לא היה בעיה. מה זה בחירה חופשית? אם נגיד, לא היה לך בחירה חופשית בכלל, אז לא היה לך, לא היה לך קונפליקט. כי אם אין לך שום בחירה חופשית, אפילו מה לרצות אתה לא יכול לבחור, ואין לך אופציה לחשוב לשני צדדים, אם אין לך אופציה לחשוב לשני צדדים, אז אין לך ספק, איך יכול להיות לך רע? אתה סובל בגלל שיש לך בחירה חופשית ולא מלאה. עוד פעם, אם היה לך בחירה חופשית על הכל, אז הכל היה כרצונך. ואם היה לך בחירה חופשית לשום דבר, אז לא היה לך רצון. אז שום דבר לא היה נגד רצונך, אז אותו דבר. לכן הדוגמה של הבחירה החופשית היא כן טובה. למה היא כן טובה? כי אם היית יותר חכם, היית אומר, מה אכפת לי אם יש לי עוד בחירה חופשית, רק שזה יהיה בשלמות. אין לי בחירה חופשית בשלמות, ויש לי בחירה חופשית בשלמות, שני יותרים באותו מידה.
אבל מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שהשכל שבדבר, אם אתה תסתכל בעין על המשחק X עיגול, תראה כל ישות מנסה להשתלט, כל ישות מנסה לסגור רצף. כן. מה הכוונה רצף? שאם אתה בחרת, אני נצמד לאמת, עד הסוף. אמרת, האמת לא חשובה לי, עד הסוף. אמרת, הכי חשוב לי להרגיש טוב, לך עם זה עד הסוף. לא אכפת לי מה האמת, חשוב לך להרגיש טוב, אז לא אכפת לך יותר מה האמת, לך עד הסוף. עד הסוף, ובאמת זאת אומינה. נגיד, החלטת, נגיד, אתה אומר, חשוב לי לשמור על הבריאות, עד הסוף. חשוב, לא אכפת לי מהבריאות, מה שחשוב לי זה ליהנות, עד הסוף לך עם זה, לא משנה מה. אבל, תסגור עצף, כי אם אתה תתחיל באיזה דבר, ומישהו יבוא לך מהצד השני ויביא לך היפוך, אתה בבעיה. אז אתה בקונפליקט, כי אתה תקוע, תקו. אז מתחילים עוד משחק, עוד משחק, וזה לא נגמר. עכשיו, מה השיטה לנצח ב-X עיגול? מה שדיברנו, שאתה עושה מהלך, שלא משנה מה הוא יעשה, אתה יכול לסגור את המעגל. לסגור את, את זה, מה זה שכל שבדבר? אתה צריך למצוא שכל, שלא משנה מה יביאו לך היפוך, הוא עדיין יהיה נכון מהצד השני. אתה הבנת מה אמרתי? יש שני סוגי שכלים. יש שכל אחד, שאם אתה נאחז בו, אתה בבעיה. למה אתה בבעיה? כי אם בא השכל הנגדי שלו, ואומר לך את ההפך שלו, אז נפלת. נגיד שאתה מחזיק בשכל שאומר שהכי טוב של הבן אדם תהיה בחירה חופשית. ואז בא אליך עכשיו, וזה בעיה, למה זה בעיה? כי אז בא השכל הנגדי ואומר לך, לא נכון, יש חסרונות בזה שיהיה לך בחירה חופשית. הוא הופך. או נגיד, אתה נגיד אומר, הדבר הכי טוב בחיים שתהיה לי אהבה, נגיד. ואז בא בו שכל נגדי ויהפוך, ישלול לך את זה. אבל כדי לנצח ב-X עיגול, אתה צריך לעשות מהלך מתוחכם, שלא משנה מה יחסמו אותך, אתה נצח מהכיוון השני. מה זה אומר? אתה צריך למצוא שכל מסוים, שגם אם יגידו לך לא נכון, תגיד, אוקיי, אז, מה, אז אם זה לא נכון, אז זה גם אותו מסקנה. אתה מבין? כן. יש בשכל הגדול יותר, שהוא מחוץ לשכל כאילו, שמה לא משנה מה תגיד, אתה הגעת לאותו מסקנה. אם תגיד שככה, אז זה מסקנה כזאת. אם תגיד הפוך, זה גם הגענו לאותו מסקנה. זה השכל של ה-X עיגול. זאת אומרת שאתה כאילו אומר, מה, ואתה חסום אותי מפה. אין בעיה, אני אעשה מפה. אתה חסום מפה, אני אעשה מפה. זה אותו דבר. זה כאילו אתה מביא מהלך שמשני הצדדים שלו הוא אותו דבר. תבין, אבל אם אתה נאחז בשכל, שזה אומר, אם אתה בונה ב-X עיגול מסלול, שאם חוסמים לך אותו, אתה לא יכול לסגור במקום אחר, אז נפלת. זאת אומרת, יש בחיים שכלים, הבנות, שאם אתה נאחז בהם, אז אם מישהו שולל לך את ההבנה, תעבוד. אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נהפוך את זה. כאילו, גם אם זה לא נכון מה שאמרתי, עדיין הגעתי לאותו מסקנה. מה השכל העמוק שבדבר? תסתכל. אם המטרה שלך להגיע למקום מוגדר, ספציפי, אז אם מישהו נכנס לתוכו, ביטלו אותך. אבל אם המטרה שלך היא לא המקום המוגדר, המטרה שלך היא משהו מחוץ למקום המוגדר, אז גם אם חסמו את זה, אתה יכול לבוא מכיוון אחר. השאלה מה המטרה שלך? אם המטרה שלך היא לעשות קו ישר פה, אפשר לנצח אותך. אבל אם אתה אומר, לא אכפת לי איזה קו, איפה נעשה, העיקר שיהיה קו ישר. לא משנה לי בכלל, העיקר שיהיה קו ישר, אוקיי, אז אתה נצח. זאת אומרת, אם אתה אומר, לא אכפת לי באיזה דרך ללכת, רק ללכת איתה עד הסוף, אז זהו, אז אתה נצח את המשחק. אתה אומר, לא, אני חייב להאמין באלוהים. אני חייב לא להאמין באלוהים. אז אתה בבעיה, למה? כי אם תגיד, אני חייב להאמין, יבואו יתנו לך ספק. תגיד, אני חייב לא להאמין, יתנו לך ספק. אבל אם אתה אומר, אני לא אכפת לי אם אני מאמין או לא מאמין. מה שחשוב לי זה שאם אני הולך באיזה דרך, ללכת איתה עד הסוף. אם החלטתי שהכל מאלוהים, כל מאלוהים. החלטתי שאני שולט, אז אני שולט. לא לקפוץ כל... לא, זה מאלוהים ממני, ממני... אי אפשר ככה, זה משגע את הבן אדם. אם הכל מאלוהים, אז הכל מאלוהים. אם לא מאלוהים, אז אתה אחראי לכל. אי אפשר כאילו לכל הזמן להפוך. כי זה המתיש, זה תקו, אתה כל הזמן בתקו, אין הכרעה. לדוגמה, אם החלטת שאתה רוצה לעשות שלום לפלסטינים, תעשה שלום. אחד שאתה רוצה מלחמה, תילחם, אבל אתה לא יכול... כל הזמן נשאר על האמצע, הוא יורה עליך, אתה יורה עליו. מה התכלית של הדבר? שהוא יורה עליך, יש לך שתי אפשרויות, או להגיד לו בוא נעשה שלום, תפסיק לירות עליי, או להוריד לו טובה שלו, גם אז הוא לא יירה עליך, אבל אם אתה טיפש, אתה אומר, מה הוא יירה עליי? קטיושה, אני יירה עליו גם אחד. זה טמטום, עכשיו יירה לך עוד אחד, יירה לך עוד אחד. מה עשינו בזה? בסוף,
או שתעשה שלום, או שתעשה מלחמה, אבל אתה לא יכול כל פעם לעשות עוד, כאילו, מה זה אומר? כאילו, זה שיגון, זה כמו למרוח את הזמן. כאילו, מה, לאיפה זה מוביל? אתה מבין? ואז אתה נמצא בסכסוך תמידי. זה לא מוביל לא לפה ולא לפה. אם הוא יורה עליך, אז או שתגיד, אוקיי, אני עכשיו הולך ועושה איתו שלום, או שתגיד, אני עכשיו הולך ומחסל אותו. אבל סתם לחכות כמו פטי, שהוא יראה לך עוד פעם, ותראה לו עוד פעם, יראה לך עוד פעם, ותראה לו עוד פעם, בסוף אתה גם הוא יורה עליך, וגם לא עשית שום דבר. כן, אבל בכל מהלך יש לו את המחירים שלו. אוקיי, ויש גם את המחיר, לא לעשות שום מהלך. כן. זה גם מחיר, גם לא לעשות שום מהלך זה גם מחיר. מי יודע איזה מהלך עדיף? זה בדיוק התשובה, שזה לא משנה איזה מהלך, רק אם תיקח צעד, זה יפתר הבעיה. כן, אבל יהיה מחיר. יש נגיד שלוש אפשריות, או לא לעשות שלום. זה לא נכון. או מלחמה, או להשאיר את המצב. כל צעד יש את המחיר שלו. זה לא נכון, מה המחיר של המלחמה? שאולי אתה תיפגע. תפסיד, אתה תהיה בגולך וכו' וכו', יש הרבה מלחמה. לא, זה לא נכון. אבל יש יתרון למלחמה ולשלום, יש יתרון שאין אותו באמצע. נכון, נכון. לא, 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 לא. יש משהו ספציפי שבאמצע אין אותו, שבמלחמה ובשלום יש אותו. נגיד לך מה היתרון, תראה. אם אתה הולך למלחמה עד הסוף, לא על אמצע, אין אמצע, זה לא אנחנו מפגיזים, לא, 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 לא. גם במלחמה יש מלחמה, אבל לא משתמשים בנשק מסוים. איזה מלחמה זה? טוטלי עד הסוף, לחיים ולמוות, מה יהיה יהיה? עד הסוף, אין כלום, עד הסוף. או שלום עד הסוף, לא משנה מה אני עושה את השלום. עכשיו, לזה יש יתרון שאין אותו באמצע. מה היתרון? שבאמצע, אם אתה נמצא לאמצע לא במלחמה ולא בשלום, אתה פשוט מושך זמן שאתה ממשיך לחטוף מכות ואתה לא פה ולא פה. לעומת זאת, אם אתה הולך על שלום עד הסוף, על מלחמה עד הסוף, יש רק אחת ושתי אפשרות. או שתנצח, או שהפסדת. אם ניצחת, זהו, שקט. נכון. אם עשית שלום והצליח, שקט. נכון. אם עשית מלחמה והצליח, שקט. עכשיו, אם עשית שלום ולא הצליח, יסלו אותך. נכון. כי אם אתה אומר, אני עושה איתו שלום עד הסוף, ואתה נותן אמון עד הסוף, אז הוא בא ודקר אותך, אז הוא חיסל אותך. אבל גם אז, אתה לא ממשיך לסבול. אוקיי, חיסל אותי, חיסל אותי. זה גם פתרון. גם אולי לחסל שחסלו אותך, זה גם כן פתרון, אבל לא ממשיך לסבול. זה כמו אחד שהוא חולה סופני, ומנסים להאריך לו את החיים. מנסים להאריך לו את החיים. או שתציל לו את החיים, או שתרדים אותו. כאילו, מה, עוד כאילו, אתה נלחם בגורל. אתה מבין מה אני מתכוון? כאילו, אם נגיד תעשה שלום, לדוגמה, ותגיד, אני עושה שלום עד הסוף. אין בה, מה אתה רוצה? בוא, שלום, עשינו שלום. מה יכול להיות במקרה הכי גרוע? נגיד, שאתה אומר, אני אעשה את השלום, ואז הוא ילחם בי ויחסל אותי. אבל גם זה לא בעיה. כאילו, הוא חיסל אותך, וזהו. הרי מה אתה מפחד? אתה מפחד למות או מפחד לסבול שאתה חי? אתה לסבול שאתה חי, אם אתה מת, אתה כבר מת, מה אכפת לך? תלוי רמת הסבל. מה? תלוי זה רמת סבל בחיים. אם רמת סבל מסוים... אם אתה עושה שלום, אם אתה עושה שלום, אתה יכול להידפק בזה שבסוף יהרגו אותך, נגיד. אבל אז אתה לפחות הרווחת שלא נשארת על המנגל, כאילו לא נשארת בספק. ואם עשית מלחמה, יכול להיות שיחסלו אותך, יכול להיות שאתה תעשה מלחמה, בגלל שעשיתם מלחמה, יחסלו אותך. אוקיי, אבל מה היתרון? שאתה לפחות לא נשארת במצב שאתה גם חי וגם לא חי. אם אתה באמצע, אתה חי מת. אתה לא חי ולא מת. אתה גם יורים בך, וגם אתה חצי פצוע, וגם אתה נלחם בחזרה, וגם ככה, וזה לא מתקדם לשום מקום. אם אתה אומר, זהו, אני עכשיו הולך על החיים והמוות, או עושה שלום, וזה לא משנה מה, אז בסוף, או שתנצח, ויש לך שקט, או שניצחו אותך, וגם אז יש לך שקט. זה גם שקט, גם סבבה באותו מידה, אבל אתה לפחות לא בספק, אתה לא נשאר פצוע. נגיד שאתה עכשיו בקרב, סתם, אתה נלחם במישהו ואתה בקרב, אתה פצוע. יש לך כמה אופציות, אופציה אחת להישאר פצוע, אופציה שנייה להגיד אני עושה את השלום, נכנע, אז יכול להיות שהוא יחסל אותך אחרי שתיכנע, ויכול להיות שהוא יוותר לך, ויכול להיות ש... או שאתה אומר אני נלחם עד המוות, ומה יהיה אם ניצחתי אותו, יש לי שקט, אם לא, הוא ניצח אותי, גם לפחות אני לא נשאר חי פצוע. בקצוות אין את האופציה של נשאר חי ופצוע. כן. אבל יש פה שאלה, מה עדיף, האם חי פצוע או אפשר של מוות? עכשיו, מה האמת? מה האמת שמה עדיף? גם פה זה לא משנה.
אם בחרת שעדיף חי פצוע, עכשיו חי פצוע, בחרת שעדיף חי מת, אתה חי מת. אבל איפה פה הבעיה? שאתה גם אומר אני נשאר באמצע, ואתה גם כל הזמן אומר לא טוב לי שאני באמצע, אני רוצה בצדדים. אם החלטת שהמצב הנוכחי הוא הכי טוב, אז סבבה, תגיד ככה אני רוצה, אני לא רוצה לא שלום ולא מלחמה, ככה אני רוצה, אם ירובי אני רבי, ככה בא לי. אבל אל תתלונן. מה שעושים? לא, אבל מתלוננים. אבל למה מתלוננים? מה האופציות? או מלחמה, או שלום. אבל זה לא טוב, זה לא טוב, אז למה אתה מתלונן? זו אופציה הכי טובה. איפה זה רלוונטי לגביך? אם החלטת שאתה באמצע, יש את המחיר של להיות באמצע. אל תתלונן, למה אתה לא בשקט נפשי? אתה מבין את הכוונה? אתה מבין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? בוא נדבר עליך, מדברים עליך בסופו של דבר. כן. מה אתה מבין? כאילו יש... כאילו או מהלך נגיד טוטלי, שזה יכול להיות או הפסד, או הפסד גמור או ניצחון. נכון. אז או זה שתי מצבים אפשריים, אופציה שמובילה לשתי אפשריות, ויש אופציה להישאר על המצב הנוכחי. עכשיו, מה עדיף? עדיף ללכת לקצוות? עכשיו, מה החיסרון בלנצח איקס עיגול? עכשיו, זה משחק, את המשחק הבא. כי אם נצח, נגמר המשחק, זהו. אם אתה רוצה משחק, צריך להגיע לתיקו, אבל יש עוד משחק. רגע, מה? אם באיקס עיגול אתה כל הזמן תנצח, אז לא ישחקו איתך יותר. נכון. אם כל הזמן תפסיד, גם לשחקו איתך יותר, כי זה לא מעניין לנצח מישהו שכל הזמן מפסיד. אתה הבנת? כן. אם כל הזמן תנצח, אף אחד לא ישחק איתך. אם כל הזמן תפסיד, גם כן אף אחד לא ישחק איתך. למה? אם כל הזמן תנצח, מי רוצה כל הזמן להפסיד? ואם יהיה בטוח שאתה מפסיד, אם מראש ידעו שאתה מפסיד, גם כן ישחקו איתך, כי באותו מידה אפשר גם לא לשחק. אני אומר לי, טוב, ניצחתי וזהו. אין משמעות לזה. אתה מבין? לכן, אם אתה תמיד תנצח או תמיד תפסיד, לא יהיה משחק. זאת אומרת, כדי שהמשחק יימשך, צריך פעם לנצח, פעם להפסיד. המהות של המשחק תלויה בכך שלא תדע אם תנצח או תפסיד. עכשיו, מה עדיף? עדיף לנצח תמיד, להפסיד תמיד, או לא לדעת מה יהיה? תשובה, תלוי, מה אתה רוצה? חוקי המשחק אומרים שאם אתה רוצה את המשחק, אז פעם תנצח, פעם תפסיד. אם אתה לא רוצה את המשחק, אז או שתנצח או שתפסיד. מה זה אומר לגביך? זה אומר כזה דבר, זה אומר ככה. אם אתה רוצה את החיים פה, את המשחק של החיים, אל תלך עם האמת עד הסוף. אתה אומר פעם ככה, פעם ככה, פעם חוכמה, פעם טיפשות, פעם אכפת לי, פעם לא אכפת לי, פעם ככה, פעם ככה, לא, אל תהיה קיצוני. אם אתה אומר אני רוצה לנצח את המשחק, אז לך עם משהו עד הסוף. עכשיו, מה עדיף? עדיף ללכת עם משהו עד הסוף, או עדיף לא ללכת עם משהו עד הסוף? תשובה, תלוי, מה אתה רוצה? אם אתה רוצה את המשחק, אז אסור לך ללכת עד הסוף. אסור. מדי פעם תעשה כמעט עד הסוף ותחזור, כי אם אתה תגיע לסוף אתה תנצח את המשחק וזה אסור. אתה מבין? אבל אתה לא יכול, אבל מה, אבל זה בדיוק אותו דבר, כי זה כאילו להגיד, אם כבר בחרת להיות באמצע, תשאר באמצע. זה כאילו מורכב, מצד אחד כאילו תנסה לנצח, אבל אז נצח. רגע, איך זה קשור לנושא הקודם? איך זה קשור לנושא הקודם? קשר אקראי בינך. לא, רגע, שנייה, אבל אתה סבב לי את זה. אתה קם בבוקר, אתה צריך להחליט לעצמך קודם כל מה אני מחפש היום. אושר מוחלט או אושר יחסי. וואלה. אם אני מחפש אושר מוחלט, אני צריך לקחת דבר אחד, להצמד אליו עד הסוף. אם החלטתי שאני לא משתמש בשכל שלי, לא משתמש לו בכלל. אם החלטתי שאני משתמש בו, משתמש בו עד הסוף. זה אם אתה רוצה, אושר מוחלט. מה המחיר של זה? שאם אתה תקבל אושר מוחלט, לא יהיה יותר משחק של אושר וסבל. אני מגלה לך שאם אתה תעשה את זה, זה לא אכפת לך, כי אתה כבר מוחלט. אז מה אכפת לך זה? כאילו, מהצד שלנו, יש בזה חיסרון בלהגיע לשלמות. מהצד של השלמות, אין חיסרון בלהיות בשלמות. עכשיו,
לעומת זאת, אם אתה קם בבוקר ואת אומר, אני רוצה עושר יחסי, אני לא רוצה עושר מוחלט, אני רוצה עושר יחסי. אין בה, אתה רוצה עושר יחסי יפה. אז קודם כל, אל תצמד לשכל יותר מדי, אל תבדוק כל הזמן בשכל, בצד אחד אל תשתמש יותר מדי בשכל, בצד שני אל תשתמש פחות מדי בשכל. כאילו, אל תגיד לא אכפת לי מהשכל יותר מדי, ואל תגיד אכפת לי מהשכל יותר מדי. פעם תגיד אכפת לי, פעם תגיד לא אכפת לי, אבל אל תתלונן על זה שיש חושר יחסי. כי אם אתה תתלונן על זה שיש חושר יחסי, אתה תצטרך למשוך לך מהקצוות, ואז לא יהיה חושר יחסי. כאילו תבחר צד, זה עוד פעם תבחר צד. אם בחרת עושר יחסי, אל תצפה לעושר מוחלט. אתה יכול לצפות לעושר מוחלט, אבל אז יהיה לך סבל. מצד שני, אם תגיד בחרתי עושר יחסי, אם תגיד אני רוצה עושר יחסי, ובאופן מוחלט תגיד מספיק לי רק עושר יחסי ואני לא רוצה עושר מוחלט, עוד פעם הגעת לעושר מוחלט. אם אני אגיד אני רוצה עושר יחסי, ולא מעניין אותי יותר, ואני נצמד לזה עד הסוף, ולא אכפת לי, לא רוצה עושר מוחלט, רק עושר יחסי, בעצם קיבלת עושר מוחלט, כי מה זה עושר יחסי? שיש לו גם טוב וגם רע. נכון. אם תגיד, אני לא מחפש עושר מוחלט, אני רוצה עושר יחסי, תמיד יש עושר יחסי. אז אם אתה רוצה בשלמות עושר יחסי, ותמיד יש עושר יחסי, זה מה שיש לך עושר בשלמות. אז כדי שיהיה עושר יחסי, אתה בעצם צריך לרצות עושר בשלמות, אבל לא לרצות אותו בשלמות. כי אם אתה תרצה עושר בשלמות, אתה תגיע אליו, אז אתה לא תהיה ביחסי. בשביל להגיע לאושר יחסי, אתה בעצם צריך לרצות אושר בשלמות, אבל לא לרצות את זה בשלמות. אבל רק תבין שזה כאילו אומר להתעלל בעצמך. לרצות משהו, אבל לא לרצות אותו יותר מדי כדי לא להשיג אותו. הבנת? הבנת איך זה קשור לאי סיגול? עכשיו, איך הגענו לזה? מאוד פשוט, לוקחים את המשחק, איקס סיגול. מה זה איקס סיגול? שטח. שטח זה מרחב. שני שחקנים, שתי ישויות. X סיגול, שתי צורות. אוקיי, מי מנצח? מי שצליח להשתלט. אוקיי, עכשיו אתה לוקח את מה שאתה כבר יודע, מכל ההקדמות שהוקדימו לך עד היום, שיום אחד אתה תבין אותם מעצמך, בעיקרון תראה שזה באמת ככה, ואתה אומר, אוקיי, איפה מה אני יודע? איפה יש דבר? שלא משנה איזה ישות תנצח, העיקר שיהיה לכל, העיקר שתיצור רצף. איפה? לדוגמה, בקטע שלא משנה לאיזה צד אתה הולך, אגב, שאתה ללך עד הסוף, נגיד. הבנו את זה? כן. שאלה? על זה? אבל מה עם המשך המשחק? לא, אתה אומר, מה המשך המשחק? לא, איך, כאילו, מה... מדבר. מה העיקרון שעומד מאחורי ה... ומה תלוי ההפסד או הניצחון של המשחק? דיברנו. אתה מתכוון לומר, במה תלוי אסטרטגיית ניצחון או... כן, הניצחון וההפסד תלוי אם עשית רצף או לא. כן, לא, עשית רצף במה תלוי. בכמה אופציות השארת לעצמך מלכתחילה? אתה צריך לעשות מהלכים שמשאירים לך כמה שיותר אופציות. שאם אתה תביא את השכל שבדבר, הכוונה היא לעשות כמה שיותר מהלכים לא מוגדרים, כמה שיותר מהלכים שלא מגבילים אותך, זה מהות הדבר. יש מהלכים שמגבילים אותך, אתה עושה מהלך, אתה מגביל את עצמך. יש מהלכים שאתה עושה, אתה לא מגביל את עצמך, אתה עושה את המהלך, ואם אתה יכול לעשות שלושה מהלכים נוספים. מה השכל שבדבר? זה מהות מול צורה. אם אתה נכנס בצורה, אתה מגביל את עצמך, אתה אוהב את עצמך עם תנאים. אם אתה נכנס במהות, אם אתה הולך למהות, אתה בעצם לא מגביל את עצמך, אתה אומר אין בעיה, אני יכול למלא את רצוני דרך צורה אחרת נגיד. אתה אומר אין בעיה, אם אתה אומר אני רוצה לשתות קולה קרה עם קרח, אתה מגביל את עצמך לצורה ספציפית, אם אתה אומר אני רוצה לשתות, אין בעיה, אני יכול למלא את זה בזה, אני יכול למלא את זה בזה, יכול למלא את זה בזה, יכול למלא את זה, מה הבעיה? אין זה, אין בעיה, תביא לי משהו אחר. אותו דבר, אתה רואה את האנלוגיה? איך אתה רוצה להשיג את רצונך? אם אתה אומר אני רוצה רק את הקו הזה, אז אתה מתחיל לבנות, חסמו אותי, למה חסמו אותי? למה התעקשת על הקו הזה? תחשוב בגדול, תחשוב באופן מופשט, תגיד מה אכפת לי, העיקר שאני אסיים רצף. זה כמו, אם אתה אומר, אני רוצה למלא את רצוני דווקא בצורה מסוימת, הלך עליך, אבל אם מה אכפת לי איך רצוני יתמלא, העיקר שיתמלא, אז אתה יכול להגיד וואלה, אז אני רוצה את מה שיש וזהו. שאלה כמה אתה מסתכל על המהות, כמה אתה מסתכל על הצורה. המהות בהקשר של המשחק, מה המהות בהקשר של המשחק? במשל של המשחק, מה זה המהות?
מה זאת אומרת? מה המשל למהות במשחק עצמו? מה המשל למהות? המהות, אין פה מהות. המהות זה לסיים קו, ולא רק בדווקא ברצף מסוים, זה המהות. יש לך את האופציה להגיד אני רוצה לעשות קו בצורה מסוימת, יש לך את האופציה להגיד אני רוצה לעשות קו בצורה כלשהי. נגיד שאני בא לעשות מהלך נגיד, סימון, כן. עכשיו, כאילו, מה השכל שצריך להפעיל אותי? מה השכל, מה האסטרטגיה? אתה צריך לעשות מהלכים שמשאירים לך בשלב הבא לעשות כמה שיותר מהלכים. וזה אנלוגיה כאילו שאני צריך כל הזמן להיות... להתחבר, אתה צריך להגיע לכך שהרצונות שלך יכולים להתמלא בכמה שיותר צורות ולא דווקא בצורה ספציפית. עכשיו, אם אתה רוצה לא להפסיד, אז אם אתה רואה שמישהו עושה את זה לך, אתה צריך לחסום אותו שבשלב הבא יהיה לו כמה שפחות אופציות. מה זה אומר? לפעמים מתגבר עליך רע. גם הרע מתגבר עליך. יש רע לי מכך שאין לי ככה וככה. אוקיי, את זה אפשר לפתור. אני אביא לך ככה וככה ויתפטר. אבל יש רע לי מזה שהמציאות לא כרצוני. עכשיו יש לנו הרבה אופציות לסבול. צריך, אם אתה רואה שהרע מתחיל, יש רע מהותי ויש רע בצורה. יש מה שאומר, רע לי ברמת הצורה, רע לי למה זה לא ככה. ויש מה שאומר, רע לי מעצם זה שאני מפחד שיקרה לי משהו רע. סוף לך הרבה דברים רעים. זה נקרא שגם הרע מנסה להשתלט. גם הוא אומר, אין בעיה, אני אביא רע כל כך גדול שהוא ישתפוס בהרבה מקרים. מה הבשורה הטובה? שלא משנה, לא משנה מה יקרה, רק שאחד לא משתלט. אם יהיה לך תמיד רע או תמיד טוב, זה אותו דבר. כן. עכשיו עוד משהו אפשר? על זה. כן, על זה, כן. עכשיו שמתי לב שנתנת אופציות למהלכים. אז מפנת הפוטנציאל הכולל של מהלכים אפשריים יש... שמונה מהלכים. לא יודע אם זה נכון או לא, אבל זה מה שאתה אומר. בדיקה שעשיתי. עכשיו, שאני... בצעד השני. שאני עושה צעד ראשון. בהתחלה יש לך תשע. כן, לא, שמונה. בצעד הראשון יש תשע. יש שמונה. מה? יש לך תשע מבצעות. כן, אבל אני מדבר מבחינת אפשרויות ביצחון, אפשרויות מקצה לקצה. אחת, שתיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. עכשיו, כשאתה עושה המהלך הראשון האופטימלי... לכמה סגירות הוא יכול להוביל? הוא יכול להוביל ל-4. כלומר, לפני שאתה עושה שום מהלך, יש 8 אופציות. יכול להוביל ל-4? כל אחד? מהלך הכי מחושב. איך יכול להוביל ל-4? אם אתה שם באמצע, נכון. 1, 2, 3, 4, נכון. אם אתה שם באמצע, הוא יכול להוביל ל-4, נכון, באמת. עכשיו אם אתה שם נגיד בצד, אז זה עוד יותר, באחרי הקצוות, זה 3. אם אתה שם באמצע, אז זה 2. באמצע שלו, כאילו גם בדופן וגם באמצע שלו. כן, בדפנות. כן. בקצוות זה יותר טוב, זה 3. אוקיי. יפה, אוקיי. עכשיו... מה זה מבטל שאתה לפני שאתה עושה צעד, כבר יש לך 8 אופציות, אתה עושה צעד, יש לך רק 4, 50%. מוגדר ולא מוגדר. לפני שבחרת איפה לשחק, תראה, לפני שהחלטת מה אתה רוצה, אתה יכול להיות מאושר בכל דרך. אחרי שהחלטת מה אתה רוצה, אתה יכול להיות מאושר בפחות דרכים. אם עוד לא התחלת לשחק, אתה יכול להיות מאושר בכל דרך, בעיקרון. אתה יכול לנצח בכל דרך, אתה יכול להפסיד בכל דרך. אבל אם כבר בחרת צעד, אתה אומר, אני, אוקיי, עכשיו אני רוצה משהו מסוים, עכשיו כבר יש לך אופציה או להפסיד או לנצח. ומה זה היה לפני 8? ומה זה היה לפני 8? יש לך פוטנציאל אינסופי בכוח, ובפועל יש לך פחות אופציות. פוטנציאל אינסופי לכל מיני משחקים נגיד. אתה יכול לנצח בהרבה צורות. אתה לא רואה תהליך של הגדרה וצמצום? כן, אני רואה, אני מנסה. עוד משהו, יש לנו משהו? כן.
על הנושא הזה, מה שדיברנו, עכשיו יש לי שאלה על זה. ככל שיש לך יותר אופציות, ככל שיש לך יותר אופציות, ככה יש יותר סיכויים שתמלא אותו, נכון? השכל הזה. בחיים אני לא יודע אם זה תמיד נכון. לפעמים שיש יותר אופציות, אתה פחות עושה, כאילו, אתה מבין? אני אומר שיש את זה היפוך גם. ככל שיש יותר אופציות, יש גם יותר סיכוי להשתפסים. שיש לי אופציה אחת, שיש לי אופציה אחת, נגיד, לפעמים שיש לי אופציה אחת, אני מעדיף שיהיה לי אופציה אחת מאשר יותר אופציות. כי אתה לא, למה? כי אתה לא יודע להחליט. נגיד, מהבחינה הזאת. או נגיד אם יש לי יותר אופציות, נגיד אם יש לי יותר אופציות, אז אני כאילו מרגיש בטוח יותר, ואז בסוף, מרוב אופציות אני מפסיד את כל האופציות. כי יש לי אופציה אחת, אז אני יותר כאילו, אני יותר ממוקד או משהו כזה. קיצור, מה שאני בא להגיד... אני מבין מה, אתה אומר, גם בוא נחשוב. אתה אומר לפעמים כשיש יותר מדי אופציות, אז אתה כאילו נח בשקט ואז אתה לא עושה כלום, ואז אתה מפסיד את כל האופציות. כן, אם יש רק אופציה אחת, נגיד שיש רק אוטובוס אחד, אתה חייב להגיע בזמנים, אתה אומר, טוב, אין בעיה, באוטובוס הזה, לא, אם לא אוטובוס זה, באוטובוס זה, סוף לגענו בשום אוטובוס. למרות שגם אם יש לך כמה אוטובוסים, עדיין יש את האוטובוס האחרון. נכון. שאתה יודע, זאת אומרת, אני חייב להגיע כמה דקות לפני הסוף. תמיד צריך איזו אופציה סופית. אבל ביחס, נגיד, לזמן מסוים, נגיד, אני רוצה להגיע לזמן מסוים, אז עדיין יש לך אופציה סופית, תמיד יש איזה לא, אופציה. לא, נגיד יש לי 9, 9:15, או יש רק 9. אוקיי. מה הסיכויים שאני מגיע בזמן? שיש לי רק 9 או שיש לי 9, 9:15? או בעוד. סיכויים זה... בגלל שיש לי 9, 9:15, 9, בגלל זה הגעתי מאוחר. אם היה לי רק 9, הייתי מגיע בזמן. לא, זה לא נכון, השאלה באיזה זמן היית צריך להגיע מלכתחילה. לא, נגיד לזמן מוגדר מסוים. קיצור, מה שאני בא להגיד, ריבוי אופציות... אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. לא, לא יכול להיות. במישור העקרוני, ריבוי אופציות זה בהכרח... האם ריבוי אופציות זה מגדיל את ההגעה למטרה בהכרח? קצת הגדרה, מה זה אופציה? השאלה מה המטרה? אם יש מטרה ספציפית, מה זה אופציה? שיש יותר דרכים להגיע למטרה. זה ההגדרה של אופציה. נכון. אז זהו, אז יש יותר דרכים להגיע למטרה, זו הגדרה של אופציה. האם זה שיש יותר אופציות להגיע למטרה, האם זה אומר שיש יותר עוד דרכים להשיג את המטרה? כן, זו הגדרה שלו. אז איך אני מסביר את אותם התופעות שאני מוצא שיש לי יותר אפשרויות מאשר אפשרות אחת, אז בסוף כאילו, או שלא בסוף, לפעמים אני לא... בוא נחשוב. יש מצבים שיש לך הרבה אופציות, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאחד, בוא ניקח דוגמה ספציפית, נגיד שאחד צריך להגיע לעיר אחרת, אומרים לו סע ישר, אין בעיה, סע ישר הגיע, ב-X זמן, אחד אחר אמרו לו, תקשיב, אתה יכול לנסוע מפה, אתה יכול לנסוע מפה, אתה יכול לנסוע מפה, אתה יכול לנסוע מפה. עכשיו הוא בזבז, הוא הגיע יותר מאוחר, בוא נגיד שזה אותו מרחק, הוא הגיע יותר מאוחר, למה הוא הגיע יותר מאוחר? בגלל שהוא התלבט בין אופציות, אז הוא עבר יותר זמן של ההתלבטות. אני לא יודע מה לבחור. בגלל שהוא יודע מה לבחור, אז הוא בזבז 5 דקות בהתלבטות. כן. יכול להיות משהו כזה. נכון. רגע, בהנחה שזה אותו מרחק, נגיד, 10 קילומטר מפה, 10 קילומטר פה, 10 קילומטר. עכשיו, אחד אמרו לו, אתה נוסע רק ישר, אין בעיה, נסע, הגיע. אחד אמרו לו, אתה תבחר איזה דרך שאתה רוצה. ואז הוא התחיל להתלבט. אז הוא בזבז זמן. אבל מה שדפק אותו, זה לא זה שיש יותר אופציות. וזה שהוא לא הבין שזה לא משנה לאיזו אופציה ללכת. בדיוק כמוך. מה שגורם לך לא להגיע למוחלט, זה לא בגלל שיש הרבה אופציות, זה בגלל שעוד לבנת שזה לא משנה מאיזה צד הולכים, בעיקר שהולכים עד הסוף. הבנת? מה שהבן אדם מתבלבל באוטובוסים, נגיד שאחד אמרו לו, יש, לאיך מגיעים בקו מספר 1? הוא חיכה בתחנה, הגיע קו 1, נסע 1, שאל איך מגיעים, אמרו לו, תראה, יש לך קו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. ואז הוא הגיע לתחנה של אחד רגע, אמר, אולי צריך קו 2. הלך לקו 2, רגע, אמר, אולי צריך קו 3, הלך לזה, הלך לזה, בסוף כל האוטובוסים נסעו, והוא לא הגיע. אבל מה שגרם לו לא להגיע, זה לא בגלל שהיה לו הרבה אופציות. זה בגלל שהוא בזבז זמן לבחור איזו אופציה. ולמה הוא בזבז זמן על בחירת האופציות? בגלל שהוא לא הבין שזה לא משנה באיזו אופציה. קורא לו בראש, אולי יש אופציה שיותר עדיפה. זאת אומרת שמבחינתו בעצם היה לו פחות אופציות, הוא כאילו נכנס לו פרמטר נוסף, אחד אמרו לו מחויב, אחד אמרו לו לא, יש כמה אופציות
ויש אחד מהם שהוא חשב שזה יותר טוב מאחרות, והוא לא יודע מה היא האופציה. אתה מבין? אם היית יודע, אם אתה אישית היית יודע, לא משנה באיזה דרך אני אלך, אם אני רוצה אושר מוחלט, עיקר שאני אלך בדרך הזאת עד הסוף, אם היית יודע את זה, היית מגיע הרבה יותר מהר לסוף. רק אתה עוד לא הבנת שזה לא משנה באיזה דרך ללכת. ולכן לפעמים אתה בוחר מהצד שאתה רוצה להגיע למוחלט, אתה יכול להגיד גם לא רוצה להגיע למוחלט. ומהצד שאתה רוצה להגיע למוחלט, אתה לפעמים אומר, אוקיי, אולי אני צריך להשתמש בשכל, אולי אני צריך להפסיק להשתמש בשכל. אתה כל הזמן מנסה להחליף אוטובוס. אז אתה תקוע באמצע הדרך, אתה כמובן עובר מרכבת לרכבת, אבל אמרו לך, תקשיב, זה לא משנה אם תגיע לגבול הצפוני או לגבול הדרומי, כך שתגיע לגבול. אבל אתה אומר, רגע, רגע, לאיזה גבול עדיף להגיע, לצפוני או לדרומי? אז אתה נוסע קצת צפונה, אומר, רגע, אולי אני רוצה להגיע לדרומה, אם בעבוד מרכבת נוסע דרומה. דרום, אולי אני רוצה להגיע צפונה? לא, צפונה. אז אתה כמו יויו. אבל אם היית ברור לך, זה לא משנה באיזה צד, העיקר שנלך איתו עד הסוף, מה זה משנה? אז תמשיך ברכבת. אם החלטת שאתה משתמש בשכל, תשתמש בו עוד יותר, אל תביא מצב שאתה לא משתמש בו. אם החלטת שאתה לא משתמש בו, אל תשתמש בו יותר, זהו, תשחרר אותו. תמיד הכוונה. מבין. עכשיו... זאת אומרת, לא האופציות יצרו את הבעיה. ההתייחסות שלי לאופציות? בסדר, אבל בכל זאת, בסוף של דבר, רובי האופציות יצא בלבול. מצד שני, זה מצב הזדמנות. עכשיו, מה זה שונה? שאם יש לי שתי חתונות ומה... תראה, במשחק פה, זה ברור לך שזה לא משנה איפה תעשה את הקו. נכון. לכן, ככל שיש לך יותר אופציות, יש לך יותר סיכון לנצח, כי ברור לך שזה לא משנה איך לנצח. אבל לו יצויר שהיה פה, אומרים לך, יכול להיות שעדיף לנצח בדרך מסוימת, אז...